חמישה ימים, אני אומרת לו, אני לא יכולה חמישה, אני לא יכולה, אני לא יכולה, אני לא יכולה חמישה ימים. אומר לי, גברת, חמישה ימים. אני אומרת לו, אני נורית גלרון. אומר לי, אני אברהם כהן. אני אומרת לו, אני זמרת? אומר לי, אני מוסכניק? אני אומרת לו, אני אשתו. אומר לי, 10 ימים. הוא לא אוהב אותו. אני לא יודעת מה לעשות. אני רוצה לשכנע אותו שאני בן אדם כאילו שכאילו, כאילו, מכירים אותי כאילו. אני מתחילה לשיר לו, כי האדם עץ השדה. אומר לי, זה לא יום הזיכרון, זה לא יום הזיכרון. אני אשאר לו, המיסטיקנים הסינים הם מעולה. הוא גם שלמה ארצי לא יעזור לך. עכשיו אני לא, יש לי סימפתיה, אומר לי, יש לי משכנתה. אני, באמת, אני יושבת, אני עומדת באמצע המסך של אברהם כהן, ואני נשאר לו משאירה, ושום דבר, שום הסימון לא נופל לו. לפני הרבה שנים, 20 ומשהו שנים, עשיתי קלטת ילדים, 5 בלונים, אני עומדת באמצע המסך של אברהם כהן, אני עושה לו, בא, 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 בלון, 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 בבא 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 לוי, אני אקרני, לא תשמעי, יש לי ילד בן 3, אנחנו גרים כאן, מעל המוסך, הילד הזה לא הולך לישון בלי הבא, בבא, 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 בלון הזה שם, אני מוכרח להביא אותו. אני תביא אותו, תביא אותו, יושב לו פה ככה על המפק, אומר לו, מי זאת? הילד מסתכל עליי, שום דבר, הוא לא מכיר. מי זאת? תראה, מי זאת? הילד מסתכל, שום הסימון לא נפקלו כמו אבא שלו. אני עושה, ילד, בא, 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 בלון, בלון, הילד מתחיל לבכות. אני אומרת, ילד, למה אתה בוכה? אומר, אני לא רוצה ללכת לישון.